מגיעים לך קובי 40, מקווים שאותך אנחנו מפתיעים. אומנם לא מקדונלד עם כובע ליצנים, אך אל תתאכזב, כי שרים פה שירים. את אלי הכרת על שדה התעופה, ביחד מאז אהבה כה יפה. עצמאי לקניות ויום דלת יוצא, מתקשר כל שנייה, אתה כלום לא מוצא. אבא מסור לשלושה ילדים, נועם, עומר ושחר, אותך אוהבים. מזל טוב לקובי ושפע ברכות, שתמיד יתגשמו לך החלומות. הוראת קבע עם הלידר תשלום, שמונת התשלומים וכל הסיכום. תהנה מכל יום ותהיה מאושר, נצל את הזמן כי אתה כבר מוכשר. בסדנה למשחק או בחור לציור, תצליח בכל לכולנו ברור. אתה מנהל פה מזה קצת מוזר, מסביבך מאומה לא מרגיש שום דבר. לתלמידים נותן את כל הנשמה, מסירות אדירה רק שלך יחידה. כל נכנס בדרכים התפעלות מעורר, ועם כל בן אדם שיחה חשקושר. אוהב חתונות מבריתות מתלהב, מתרגש בקלות ואוהב מהלב. רוח גולה וחזון יש תמיד, קדימה תביא בחיוך לעתיד. קובי כמוך יש רק אחד, יחיד במינון עני ומיוחד. מצחיק מרגש ומלא אהבה, אני מקווה שהצלחנו להפתיע אותך. אני רוצה לאחל לך יום הולדת שמח. שיהיו לך רק שנים טובות ומאושרות, ואני אוהבת אותך מכל הלב והנשמה. מזל טוב. קובי, שלום. אני מקווה שכמו שאסנת אמרה, באמת הופתעת. אני רוצה לאחל לך עד 120. תמשיך להיות מדהים כמו שאתה. אנחנו מאוד אוהבים אותך. מזל טוב. חברי היקר, ולפעמים חברתי הטובה ביותר, אתה פשוט היחידי שיכול היה לגרום לי למצוא את עצמי בשגרה בפקקים של גינות סחרוב בדרך לירושלים. אני לא מצטערת אף רגע, ושיהיה לך המשך מלא באהבה, שמחה ויצירה והגשמה, בדיוק כמו שאתה. Love you. קובי, איש יקר. אני מאחל לך מזל טוב מכל הלב, אוהב אותך מאוד מאוד, שיהיה לך שפע ברכות, שפע ברכות.
אני מתרגש נורא, אני אוהב אותך נורא, שיהיה לך הרבה הצלחה והרבה אהבה והרבה שמחה. מזל טוב, אחי יקר.